פרשת ראה מדברת, בין היתר, על נביא שקר. נביא, כלומר אדם, שאנחנו יכולים להעריך אותו כראוי לנבואה, לא סתם משוגע, או אדם רפה שכל, או אדם רע, אלא אדם שבאמת, לפי הנתונים הראשונים שלו, יכולנו באמת לחשוב שהוא ראוי לנבואה. אבל כאשר הוא מדבר, נבואתו סותרת את תורת משה. למשל, הוא אומר לעבוד אלוהים אחרים, או לשנות את התורה, או לבטל את התורה. אז התורה מסבירה לנו שאין מה להתיירא מאדם כזה, גם אם הוא יעשה אות או מופת, גם אם הוא יעשה איזשהו נס, ויביא את זה כראיה לשליחותו, אנחנו יודעים שאין בדבריו ממש. לא משום שאין לו כוחות. ייתכן שיש אדם זה או אחר, שלא רק שיש לו כוחות, אלא שהקדוש ברוך הוא מסייע בידו להביא בשורה טובה לעולם, ולכן הוא נותן לו כוח מסוים. אבל לשכנע את בני ישראל הוא לא יוכל. וזאת משום שבני ישראל קיבלו את התורה בסיני, ומעולם לא קם אדם בעולם המסוגל להביא למאורע המשתווה בערכו למעמד הר סיני. ולכן התורה אומרת לנו שהאות והמופת אשר עושה נביא כזה שבא לסתור את התורה, אינו אלא כדי לבחון אותנו, לדעת האם אנחנו אוהבים את השם בכל לבבנו ובכל נפשנו. כך שעם ישראל משומר מפני כל השפעה דתית, מיסטית או אחרת שתבוא לבטל את תורת משה. וזה מה שנותן לעם ישראל את המעמד של מי ששומר על האותנטיות של דבר השם לעולם כולו.